היי גייז, מה קורה? אז הרגע צילמתי בשבילכם את האיפור שעליי, אז אם עוד לא יצא לכם לראות את זה, אני אשר לזה קישור, זה הסרטון האחרון שעלה בערוץ, אבל היום אני החלטתי סוף סוף לצלם סרטון סופר מבוקש, הרבה מכם רוצים לראות איך אני מנקה את הבית שלי, עכשיו אני לגמרי יכולה להבין למה, אני מבינה את זה, אני גם חולה על ניקיון, אוהבת לראות איך אנשים מנקים, אוהבת לקבל טיפים על ניקיון. אז היום אני הולכת פשוט לסדר ולנקות יחד איתכם את כל הבית. היום אני לא צריכה לעשות כזה ניקיון יסודי, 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 אבל קצת כזה בין לבין, כי זה לא ניקיון עמוק, אבל ניקיון של הבית, you know. אם אתם עוד לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ סאבסקרייב או הירשם כמנוי, כדי שלא תפספסו שום סרטון. אבל אם אתם כן רשומים ואתם שמים לב שאתם כן מפספסים סרטונים, אז אתם צריכים להפעיל את הפעמון. יש פעמון שצריך ללחוץ עליו כדי שתוכלו לקבל התראות כל פעם שסרטון עולה, ואם לא ידעתם, סרטונים עולים בימי ראשון וחמישי לערוץ הזה. אם אתם אוהבים סרטונים מהסוג הזה, אני אשמח שתשאירו לי תגובה, תגידו לי, ותבקשו עוד סרטונים בנושאים האלו, כי אתם יודעים יותר טוב ממני מה אתם רוצים לראות, אז פשוט תנו לי רעיונות. יאללה, אנחנו ננקה ביחד את הבית? Let's do this. אז אנחנו נתחיל היום עם החדר עבודה שלי, חדר הצילום שלי, אני בעצם שואבת את הרצפה, מסדרת, שמה את הכל במקום, ואני אוהבת מאוד לחטא את כל הדברים שאני נוגעת בהם, אם זה המקלדת והעכבר והכיסא והדברים האלו. מאז שהאיפור שלי כבר לא בחדר, הרבה יותר קל גם לנקות את החדר הזה, אני מנקה גם את המסך של המחשב עם חומר כחול של חלונות, אני יודעת שזה בעיקרון פחות מומלץ ופחות בריא למחשב, אבל לא יודעת, כי אני לא מכירה שיטה אחרת. אם יש לכם המלצה על איך לנקות את המסך של המחשב טוב, תגידו לי, כי זה מתמלא באבק ואפילו טביעות אצבע, למרות שלא אמורים לגעת, אבל אני נוגעת. אני מנקה ומסדרת את השידה שלי שאתם רואים ברקע של הסרטונים. כמובן ששידה כזו אומרת שהיא מתמלאת באבק, אז צריך לנקות את זה טוב, ודברים נופלים על הדרך. ככה זה, חיים האמיתיים. בסרטון הזה אני גם מפרקת ומורידה את כל הקישוטים שהיו במהלך העונה והתקופה האחרונה. זהו, אורזים את הכל עד לשנה הבאה. בסרטון הזה אתם בעצם תראו אותי מנקה בעיקר את הקומת קרקע של הבית, כי זה מה שכמובן מתלכלך הכי הרבה, כי אנחנו רוב היום כאן ועלים נכנסים מבחוץ ולכלוך וגשם ונעליים. ולמעלה לא הייתי ממש צריכה, כי ניקיתי טוב טוב את הבית ממש כמה ימים לפני, אז פה זה היה כזה רענון לניקיון. אז כן, אם אתם רוצים לראות עוד סרטוני ניקיון, תגידו לי בתגובות. אז בעצם יש לי שיטה שאני, כמו שאתם רואים, את הכיסא הזה לאמנואל, זהו, כבר גדול מדי. אז לקחתי את זה ועפתי את זה והעליתי את זה למעלה, איפה שאנחנו מאחסנים דברים. השיטה שלי בעצם לנקות את הרצפה הזה שאני אוהבת להשתמש במטטה, אומרים לטטות או לטטה, אני לא בטוחה, לא משנה. הנה כל העלים שאתם רואים נכנסים פנימה לתוך הבית, אני שואבת אותם. אז אני אוהבת לטטה, אני חושבת, את הבית, לטטות, אומייגאד, טוב, אני אתחרפן עד שאני אדע, אני אוהבת לטטה את הבית, ובמקום להשתמש ביאה, אני אוהבת לשוב את השאריות, כי אני מרגישה שמשתמשים ביאה, זה פשוט, תמיד יש דברים שמתפספסים, ואז זה כאילו עוד לכלוך שמתפסר בבית. אז אני אוהבת להשתמש במטטה, ואז לשאוב את כל מה שנשאר. אני עוברת למטבח, המטבח שלי הוא די נקי, הוא גם די נשאר נקי, כי אני, אתם יודעים, אנחנו לא חזקים בבישולים, זה לא שאנחנו פה שפים וסוף שפים. אבל בכל זאת, כן, צריך לעשות כלים, צריך לנקות, לחטא את המשטח, כזה שיהיה מסודר, ואני שונאת שיש דברים כזה גם על המשטח, אני אוהבת שזה מאוד נקי ומסודר. אני לא מאוד אוהבת את החומרים האורגניים לניקוי שמצאתי בארץ, בקנדה ובארצות הברית ובאירופה, אני חושבת יש הרבה יותר אפשרויות. אז אני משתדלת לא להשתמש בהמון חומרים כימיים, כי זה פחות בריא לנשום ובמיוחד עם ילדים בבית, אבל אין מה לעשות, לפעמים צריך. במטבח אני לא כל כך, אני משתמשת בעיקר בסבון כלים וחומר לחיטוי, אבל בשירותים כן, אני משתמשת בדברים שיש בהם אקונומיקה, כי גם אני אוהבת שהאסלה נשארת לבנה ומבריקה. אני משתמשת בסמרטוטים שונים לבפנים של האסלה ולבחוץ של האסלה, כי אני לא אוהבת להעביר חיידקים כמובן.
אבל אם אתם רואים שם את הבקבוק ש... שיש לי שם עם מין חומר לא ברור, אז זה בעצם חומץ ומים ומיץ לימון, שאני משתמשת בזה המון לאזורים שלא צריכים חומרים מאוד מאוד חזקים, אז כמו ברזים ו... והכיאור ודברים כאלה. זה כאילו הדבר הכי טבעי שאני כזה יכולה להכין בבית ב-DIY. זה שליש חומץ, שליש שמן, לא שמן, מיץ לימון ושליש מים כדי לעדן אותו. אפשר להוסיף לזה גם קצת טיפונת, כאילו תמציות כאלה שיהיה ריח טוב, אבל אני מוצאת שהלימון מחפה על הריח של החומץ, וזה לא כזה נורא, זה בסדר. אז אני בעצם משתמשת בזה כדי ללקוט את האזורים האלו, וממשיכה הלאה לרצפה. יש לי פרקט בכל הבית, כששיפצנו ושמנו פרקט, הרבה אנשים אמרו לי, אשלי, מה את עושה? הפרקט, אי אפשר לשפוך עליו מים ולגרוף, וזה אף פעם לא נקי. אני פחות מתחברת לשיטה של לשפוך מים ולגרוף את זה החוצה. אני אוהבת באמת להשתמש בסמרטוט וכל הזמן לנגב את הרצפה, אני גם עושה את זה כמה פעמים, בוא נגיד פעמיים בשבוע לפחות, כך שהרצפה כאילו נקייה, גם לא צריך יותר מדי לדאוג שיש מים על הפרקט, זה לא הורס את הפרקט, מה שהורס זה אם מים ממש נשפחים ויושבים שם לאורך זמן, ואז זה מחלחל לתוך הפרקט, אבל אם רק שמים קצת ומנגבים את זה, לא קורה כלום. כן הייתי צריכה לעבור שוב על השירותים שלנו, כי אני מתאפרת המון והשייש והכיור שלי נורא מתלכלכים עם כל הקרמים וטיפוח שאני עושה לעצמי, ועל הדרך אם אני כבר פה אז אני כבר מנקה גם את, את המקלחת עם החומץ על ברזים וכל זה, כי זה באמת מברס, וואו, זה לא נירוסטה, נראה לי זה נירוסטה, לא, יכול להיות שזה נירוסטה בעברית, ברונזה, נראה לי הכי טוב, ואם אני כבר פה, אז אני כבר מנקה שוב את האסלה, את השירותים של הבנות ממש ניקיתי לפני כמה ימים, אז הוא, כמו שאמרתי, לא היה צריך עוד פעם רענון, אבל you get the point. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו לייק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, love you guys, bye!